שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הזה נפתור תרגילים בערכים עצמיים ולחסון, אבל מעל שדה סופי. עוד תרגילים מעל שדה אינסופי יהיו בשני הסרטונים האחרונים, לכן זה מיועד רק למי שלומד שדה סופי. בואו נתחיל. אז יש לנו פה את התיאוריה, אני אעבור עליה בזריז. פולינום אופייני, דטרמיננט של למדה i מינוס a, למדה 1 ערך עצמי ורק אם הוא שורש של הפולינום האופייני. הפולינום האופייני תמיד מתוקן ממעלה n, והריבוי של למדה 1 כשורש בפולינום האופייני הוא הריבוי האלגברי. סכום כל הערכים העצמיים זה ה-יקבע, והיא שווה למינוס a n מינוס 1, מקדם למדה n מינוס 1 בפולינום אופייני. מכפלת הערכים העצמיים היא הדטרמיננטה, וזה מינוס 1 בחזקת n כפול a0, כש-a0 מקדם חופשי בפולינום האופייני. ריבוי גיאומטרי של למדה 1 שווה למימד המרחב העצמי, שזה n פחות הדרגה של a מינוס למדה 1i, תמיד, ריבוי גיאומטרי גדול שווה מ-1. למדה 1 שווה 0 הוא ערך עצמי של a, אם ורק אם a לא הפיכה, והריבוי הגיאומטרי שווה ל-n פחות הדרגה. משפט קיילי המילטון אומר ש-a מאפסת את הפולינום האופייני שלה. ומשפטי לחסון עבור מטריצה, a לחסינה מאלף אם ורק אם קיים ל-fn בסיס b המורכב כולו מוקטורים עצמיים של a, a לחסינה מאלף אם ורק אם סכום כל הריבועים הגיאומטריים שווה ל-n, a לחסינה מאלף אם ורק אם לכל ערך עצמי ריבוי אלגברי שווה ריבוי גיאומטרי, והם כולם כמובן ב-f. ומשפט שהוא מספיק ללחסון אבל לא הכרחי, זה של-a יש n ערכים עצמיים שונים. ועכשיו מתחילים בלפתור תרגילים מעל שדה סופי. והנה התרגיל הראשון, נתונה לנו המטריצה הכתובה כאן, מעל Z11 מסדר 3 על 3. סעיף ראשון, הוכיחו כי A לחסינה מעל Z11. מה אנחנו צריכים לעשות? פולינום אופייני, ערכים עצמיים, ריבוי אלגברי, ריבוי גיאומטרי. מאחר ועדיין לא חישבנו פולינום אופייני מעל שדה סופי, בואו נעשה דוגמה מלאה. אז הנה, נחשב פולינום אופייני, למדה i מינוס a, שימו לב, אני עובדת כרגע הכל מעל הממשיים. רק ברגע שיהיה לי נוח, אני אעבור ל-Z11. כרגע אני מתייחסת הכל ממשי, וזוכרת, לא לכפול ב-11 ולא לחלק ב-11. אז אני מוגנת, או בכפולות שלו כמובן. טוב, אז בואו נעשה למדה i מינוס a. למדה פחות האיברי האלכסון מינוס מבחוץ. עכשיו נחשב. רואים ישר את העמודה השנייה, כדאי לחשב לפי העמודה השנייה. יהיה לנו למדה מינוס 9, והמינור למדה מינוס 7 כפול למדה מינוס 3 פחות מינוס 8 כפול מינוס 7 זה מינוס 56. אז יש לנו למדה מינוס 9, הנה המינוס 56 שהרגע אמרתי, וכשנפתח סוגריים, למדה מינוס 7, למדה מינוס 3, נקבל למדה בריבוע, מינוס 10 למדה פלוס 21. סך הכל יוצא לי פה מינוס 35, ואת המינוס 35 נוסיף 44, כפולה של 11, ונקבל למדה בריבוע מינוס 10 למדה פלוס 9. זה נוח לי, כי את פלוס 9 אני יודעת לפרק. למדה פחות 1, למדה פחות 9, ולכן אני אקבל למדה מינוס 9 בריבוע, למדה מינוס 1. אני עובדת לפי הנוחות, רק לזכור, לא לחלק ב-11 וכפולותיו, לא לכפול ב-11 וכפולותיו. טוב, מה קיבלנו עכשיו? שהערכים העצמיים הם 1 מריבוי אלגברי 1 ו-9 מריבוי אלגברי 2. רוצים להוכיח לחסין? צריך לבדוק ריבועים גיאומטריים. אז בואו נחשב ריבוי גיאומטרי של 9. ברור לנו שהריבוי הגיאומטרי של 1 הוא 1, ולכן לא מטריד אותנו. רק הריבוי הגיאומטרי של 9 מטריד, בואו נחשב אותו. צריך לחשב 3 פחות הדרגה של a מינוס 9i. בואו נראה מה הדרגה של a מינוס 9i. אז אנחנו ניקח את המטריצה A, נוריד 9 מהאלכסון ונכתוב אותה מודולו 11. והנה מה מקבלים. 7 מורידים 9, מקבלים מינוס 2. מודולו 11 זה 9. השאר לא משתנה. כאן צריך להוריד 9 מהאלכסון, מקבלים 0. הנה. השאר לא משתנה, בשורה הזו צריך להוריד 9 מהאלכסון, זה מינוס 6. מודולו 11 זה 5. הנה. זהו. עכשיו צריך לדרג. כדי לדרג, הכי נוח יהיה לכפול כל שורה בהופכי כדי לקבל 1. בהופכי של 9 נקבל 1, בהופכי של 2 נקבל 1, בהופכי של 7 נקבל 1. מי הם ההופכים? מודולו 11 לא קשה לעבוד. ההופכי של 9 זה 5, כי 5 כפול 9 זה 45, 44, לכן זה 1. ההופכי של 2 זה 6, 6 כפול 2, 12, מודולו 11, זה 1.
ההופכי של 7 זה 8, 7 כפול 8, 56, מודולו 11 זה 1. לכן יש לנו פה עמודה של 1. בואו נראה איך זה משפיע על 8, 3 ו-5. 5 כפול 8 זה 40, מודולו 11, 7. 3 כפול 6, 18, מודולו 11, 7. 5 כפול 8, כבר היה לנו, יצא 7. זהו, אתם שמים לב שקיבלנו שאחרי דירוג, המטריצה היא, יש לנו 3 שורות תלויות לינארית, ולכן הדרגה היא 1. אם כך, מה הריבוי הגיאומטרי? 3 פחות הדרגה של a מינוס 9i, שזה 3 פחות 1 שווה 2. אם כך קיבלנו שלכל ערך עצמי ריבוי אלגברי שווה לריבוי גיאומטרי, ולכן a לחסינה מעל z11. הנה סעיף ב'. נסמן b להיות a בחמישית ועוד 9a בריבוע ועוד i, ואנחנו רוצים לבדוק האם b הפיכה, ורוצים לחשב את הנקבע של b. כמובן שלא ניגש לחשב את b, נעבוד עם ערכים עצמיים. להעלות את a בחזקת 5 ממש לא מתחשק לנו, ולכן כששואלים על הפיכות, כשיש לנו פולינום ב-a ועל נקבע וכן הלאה, לעבוד עם ערכים עצמיים. זה הכי נוח. אז הנה הפתרון. כבר ראינו בסעיף הראשון, זאת המטריצה A, שהערכים העצמיים של A הם 9, 9 ו-1. ולכן, הערכים העצמיים של B, שזה פולינום ב-A, זה להציב באותו פולינום x בחמישית ועוד 9x בריבוע ועוד 1, להציב את הערכים העצמיים של A. ולכן נקבל, ולא לשכוח שאנחנו מודולו 11. 9 בחמישית ועוד 9 כפול 9 בריבוע ועוד 1, מודולו 11 שווה 5. תעשו את החשבון, לא כל כך מסובך. שימו לב שכשתעשו פה 9 בריבוע, ואחר כך יש לנו 9 כפול 9 בריבוע, זה 9 בשלישית. מיד מהתוצאות האלה יהיה לכם את 9 בחמישית, ותחברו את הכל יחד עם 1, תקבלו 5. משאירה לכם לבדוק לבד. לכן, הריבוי האלגברי של 5 הוא לפחות 2. למה לפחות 2? כי עדיין נותר לנו להציב את 1. אולי כשנציב את 1, מודולו 11, גם נקבל 5. ואז הריבוי האלגברי יהיה 3. אנחנו עוד לא יודעים את זה. לכן כרגע זה ריבוי אלגברי לפחות 2. בואו נציב את 1 ונראה מה מקבלים. כשנציב את 1, 1 בחמישית ועוד 9 כפול 1 ועוד 1, נותן לנו 0. מודולו 11. אם כך, 0 הוא מריבוי אלגברי לפחות 1. אבל זהו, המטריצה שלנו היא 3 על 3, לכן אלה כל הערכים העצמיים. 5 מופיע פעמיים, ו0 מופיע פעם אחת. עכשיו, בדקו האם b הפיכה. מה אתם אומרים? נכון, קיבלנו ש0 הוא ערך עצמי של b, ולכן b לא הפיכה מעל z11. עכשיו אנחנו רוצים למצוא את היקבע. מהי היקבע של המטריצה? סכום ערכים עצמיים, ולכן טרייס b יהיה שווה ל5 ועוד 5 ועוד 0, שזה 10. זהו, סיימנו לפתור גם את סעיף ב'. והנה התרגיל הבא. נתונות לנו 4 מטריצות, A, B, C ו-D. כולן 3 על 3 מעל Z5. מה אנחנו רוצים לעשות? לבדוק לכל זוג מטריצות האם הן דומות. האם A ו-B דומות, האם A ו-C דומות וכן הלאה. מה נעשה? אז הנה הפתרון. דבר ראשון, נבדוק שמורות דמיון. מטריצות שלא יקיימו את שמורות הדמיון, נוכל לפסול. אז מי שלא יקיים, נפסול. הדבר הכי קל לבדוק בתור התחלה זה יקבע. אז בואו נתחיל מבדיקת היקבע. אז שימו לב, היקבע של A, 3 ועוד 3 ועוד 1, 7. ואנחנו צריכים לעבוד מודולו 5, לכן מקבלים 2. אותו דבר פה, 1, 3, 3, 1, 3, 3, אותם אברי אלכסון, מקבלים את אותם תשובות, לכן טרייס A שווה טרייס B שווה מודולו 5 ל-2. עכשיו עוברים ל-C. ב-C אנחנו מקבלים 3 פעמים 4 זה 12, מודולו 5 זה 2. ב-D מקבלים 3 פעמים 1. 3 פעמים 1 זה 3, מודולו 5 נשאר 3. ולכן היקבע של D לא שווה להיקבע של A ושל B ושל C, ולכן D בוודאות לא דומה לא ל-A, לא ל-B ולא ל-C. מחקנו. עכשיו נחשב ערכים עצמיים וריבועים. המטריצות A ו-B משולשות עליונות, ולכן הערכים העצמיים שלהם מופיעים, איפה? נכון, באלכסון. ולכן אנחנו כבר יודעים בדיוק מי הם הערכים העצמיים ומה הם הריבועים האלגבריים שלהם. אנחנו יודעים ש
1 הוא ערך עצמי מריבוי אלגברי 1, הוא מופיע רק פעם אחת, ו3 הוא מריבוי אלגברי 2. עכשיו צריך לבדוק ריבועים גיאומטריים. נותרנו עם המטריצות האלה, את D כבר מחקנו, היא לא דומה לאף אחת. אז עכשיו אנחנו רוצים לבדוק ריבועים גיאומטריים. של הערך העצמי 3, הריבוי האלגברי הוא 2, בואו נבדוק גיאומטרי. לכן צריך לחשב את הדרגה של A מינוס 3i ולעשות 3 פחות הדרגה. שימו לב שאם ניקח את A ונוריד 3 מהאלכסון נקבל 2 שורות אפסים, ולכן הדרגה היא 1. אם כך, למדה שווה 3 מופיע בריבוי גיאומטרי 3 פחות 1 שזה 2. n מינוס הדרגה, ולכן של למדה i מינוס a, או a מינוס למדה i, a מינוס 3i. קיבלנו ש3 הוא בריבוי אלגברי 2 וריבוי גיאומטרי 2 במטריצה A. בואו נראה מה קורה עם המטריצה B. הפעם כשנוריד 3 מהאלכסון, השורה הזו נשארת, השורה הזו נשארת, הולך ה3 האחד נשאר והשורה הזו הלכה. קיבלנו מטריצה מדרגה 2. ולכן למדה שווה 3 מופיע בריבוי גיאומטרי 3 פחות 2 שווה 1 עבור המטריצה B. מה אנחנו מסיקים מזה? במטריצה B ריבוי אלגברי שונה מריבוי גיאומטרי, ולכן A לחסינה, אבל B לא לחסינה. אחת לחסינה, השנייה לחסינה, הן לא יכולות להיות דומות מטרנזיטיביות הדמיון. כי לו B הייתה לחסינה, הייתה דומה לאלכסונית כמו A. ואז היה נובע אם A דומה ל-B, ש-B גם דומה לאלכסונית. אבל גילינו שלא, ולכן A ו-B בוודאות לא דומות. פסלנו גם את B, היא לא דומה ל-A, נשאר לנו לבדוק את C לעומת A ו-C לעומת B. אז בואו נמשיך עכשיו עם C. עכשיו נסתכל במטריצה C. אנחנו רוצים לגלות מי הם הערכים העצמיים, ולא ממש מתחשק לנו לחשב פולינום אופייני. לכן, שימו לב שאם ניקח את C ונוריד 3 מהאלכסון, נקבל מטריצה שכולה אחדים, נקבל מטריצה לא הפיכה. נוריד 3 מהאלכסון, נקבל מטריצה לא הפיכה. הדטרמיננטה 0. הדטרמיננטה 0, המספר הוא ערך עצמי. אם הורדתי 3, קיבלתי מטריצה לא הפיכה עם דטרמיננטה 0, המספר 3 יהיה ערך עצמי. ולכן אנחנו יודעים שהדרגה היא 1, ולכן 3 יהיה ערך עצמי מריבוי גיאומטרי 2 וריבוי אלגברי לפחות 2. חסר לנו עוד ערך עצמי 1. יש לנו כל מיני דרכים למצוא ערך עצמי אחרון. אפשר לפי יקבע, אבל שימו לב, במטריצה שלנו, ב-C, אפשר לשים לב שסכום כל שורה, מודולו 5, הוא 1. 4 ועוד 1 ועוד 1, 1. 1 ועוד 4 ועוד 1, 1. 1 ועוד 1 ועוד 4, 1. ולכן 1 גם הוא ערך עצמי. מריבוי אלגברי לפחות 1. אפשר היה למצוא גם לפי היקבע. אם כך, אלה המטריצות שנשארו, ובואו נסכם בטבלה מה אנחנו יודעים עבור A ו-C. כרגע אנחנו משווים את A ו-C. נראה מה יוצא שם. אם כך, אנחנו יודעים שהערכים עצמיים הם 1 ו-3. במטריצה A כבר גילינו הכל, חישבנו ריבוי אלגברי וגיאומטרי, קיבלנו ריבוי אלגברי 1 ו-2, הריבוי הגיאומטרי, אם האלגברי הוא 1, גם הוא 1. פה גילינו שהריבוי הגיאומטרי הוא 2, עשינו את החשבון לפי הנוסחה. עבור המטריצה C גילינו ש3 הוא ערך עצמי, כי הורדנו מהאלכסון וגילינו מטריצה לא הפיכה. והדרגה הייתה 1, לכן הריבוי הגיאומטרי הוא לפחות 2. הוא בעצם בדיוק 2, כי חישבנו את הדרגה. ועבור למדה שווה 1, שגילינו לפי סכום השורות, הוא הופיע לפחות פעם אחת בריבוי אלגברי. אנחנו לא יודעים אם יותר, לכן אם לא יודעים כאן, גם לא יודעים כאן. אז ריבוי גיאומטרי 2, לפחות 2 באלגברי, עבור 3, ועבור למדה שווה 1, לפחות 1 באלגברי וגם בגיאומטרי. רגע, אם כך, שימו לב מה יש פה, לא לשכוח שהמטריצות שלנו הן 3 על 3. לכן עבור המטריצה C, אם פה יש לי לפחות 2 ופה לפחות 1, לא יכול להיות יותר מ-2 ויותר מ-1 כאן. ואם פה זה 1, גם פה זה 1. ולכן, לסיכום, עבור המטריצות A ו-C אנחנו יודעים ש1 הוא ערך עצמי מריבוי אלגברי וריבוי גיאומטרי 1, וגם עבור המטריצה C אין ברירה, הלפחות חייב לעבור לבדיוק. פה בדיוק 2 ופה בדיוק 2, פה בדיוק 1, פה בדיוק 1. לכן שימו לב, במטריצה A
ריבוי אלגברי שווה לריבוי גיאומטרי, לכן לחסינה, במטריצה C, ריבוי אלגברי שווה ריבוי גיאומטרי, שווה לכל ערך עצמי. לא שווה 1, שווה ל1 או 2 לפי מה שיצא שם. במילים אחרות, שתי המטריצות A ו-C לחסינות ודומות לאותה מטריצה אלכסונית. מי זאת המטריצה האלכסונית? דיאג, זוכרים, דיאג, מטריצה אלכסונית. מה יש באלכסון שלה? 1, 3, 3. גם A וגם C דומות לאלכסונית הזאת. ולכן, מטרנזיטיביות הדמיון, הן דומות ביניהן. אז רגע, ראינו ש-B לא דומה ל-A כי A לחסינה ו-B לא. אבל C גם לחסינה, B דומה ל-A. מאחר ו-B לא דומה ל-A, B גם לא דומה ל-C. ולכן, הזוג היחיד שיצא דומה זה רק A ו-C. הן היחידות שדומות. זהו, עוברים לתרגיל הבא. עכשיו נתונה לנו המטריצה הזאת, מסדר 4 על 4. שימו לב, לא כתוב פה שדה. סעיף ראשון שואלים, האם A לחסינה מעל הממשיים? אתה שואל איפה השדה הסופי? חכה חכה, הוא מיד יגיע. אז מה אנחנו רוצים לדעת? אם היא לחסינה מעל הממשיים. אז בואו נעשה. מה צריך לעשות? ערכים עצמיים, ריבוי אלגברי שווה ריבוי גיאומטרי. אם כך, נחשב פולינום אופייני, שימו לב מה אנחנו עומדים לעשות. אני רוצה קצת לחסוך בחשבונות, בשלב הזה אנחנו יכולים להרשות לעצמנו. אני אוריד למדה מהאלכסון, במילים אחרות אני אעשה A מינוס למדה I, במטריצות מסדר זוגי, A מינוס למדה I ולמדה I מינוס A, יוצא בדיוק אותו פולינום. נוריד למדה מהאלכסון, ולכן פה יהיה מינוס למדה ופה יהיה, נכון, 1 מינוס למדה. נפתח לפי השורה האחרונה, ואז יישאר לנו 1 מינוס למדה כפול מינור מסדר 3, מה שיש לנו בפינה השמאלית למעלה. בואו נכתוב את זה. 1 מינוס למדה והמינור של הפינה השמאלית למעלה, רק מה שיש כאן. 2 מינוס למדה, 2 מינוס למדה, מינוס למדה באלכסון ושאר המספרים כפי שהם. זהו, עכשיו לא בעיה להמשיך. נמשיך לפי השורה השלישית. נקבל 1 מינוס למדה כפול מינוס למדה, וישאר לנו את המינור שמופיע כאן בפינה השמאלית למעלה. סך הכל מקבלים 1 מינוס למדה ומינוס למדה, כשמחשבים מה שיש לנו כאן, יש לנו 2 מינוס למדה בריבוע פחות 4. 2 מינוס למדה בריבוע פחות 4. זהו. עכשיו שימו לב, נשאיר את זה כמו שהוא, כי אנחנו כבר מזהים ערך עצמי. נשאיר כמו שהוא, מזהים ערך עצמי. צריך רק לסדר יפה את מה שיש לנו פה בסוגריים. מה מקבלים בסוף? אפשר להפוך פה סימנים, והמינוס מתבטל, מקבלים למדה, למדה מינוס 1, ובתוך הסוגריים יש לנו מינוס 4 למדה ועוד למדה בריבוע. בסך הכל מקבלים למדה בריבוע, למדה פחות 1, למדה מינוס 4. זהו, עשינו את החשבון, ושימו לב, אנחנו כל הזמן עובדים מעל הממשיים, זו שאלה כרגע של ממשיים. אם כך, מה קיבלנו? אנחנו יודעים, 1 ו-4 ערכים עצמיים, ריבוי אלגברי 1 ולכן גיאומטרי 1, נשאר לנו 0. אנחנו יודעים שהריבוי הגיאומטרי זה n פחות הדרגה. ולכן אפשר לראות שהדרגה של a היא 2, שתי השורות זהות, שתי השורות זהות. הדרגה של a מינוס i זה 3. טוב, את זה אנחנו גם יודעים לפי העובדה שהריבוי האלגברי של 1 הוא 1, ולכן הריבוי גיאומטרי 1. כלומר, 4 פחות הדרגה זה 1, לכן הדרגה חייבת להיות 3. וגם פה, 4 מריבוי אלגברי 1, לכן גיאומטרי 1. לכן הדרגה של a מינוס 4i חייבת להיות 3. 3, 4 פחות 3 ייתן לנו את האחד של הריבוי הגיאומטרי. אם כך, אנחנו ממשיכים מעל הממשיים. זכרו, זה היה הפולינום האופייני למטריצה A. וקיבלנו שהריבוי האלגברי והריבוי הגיאומטרי, מה שעשינו קודם, נרשום עכשיו בטבלה שיהיה לנו קל להמשיך הלאה. אז הנה, היה לנו את 0, את 1 ו-4, 0 הופיע עם ריבוי אלגברי 2 וריבוי גיאומטרי 2. 4 פחות הדרגה של A זה 4 פחות 2 שווה 2. 1 הופיע עם ריבוי אלגברי 1 לכן גיאומטרי 1, 4 הופיע עם ריבוי אלגברי 1 ולכן גיאומטרי 1. עכשיו, מה קיבלנו? לכל ערך עצמי,
ריבוי אלגברי שווה ריבוי גיאומטרי. ולכן, נכון, המטריצה לחסינה מעל הממשיים, כל העבודה שלנו הייתה מעל הממשיים. ועכשיו, קדולמדה שאל אותנו, איפה השדה הסופי? הנה הוא כאן, בסעיף ב' שואלים, האם המטריצה A לחסינה מעל Z3? רגע, אנחנו עושים לעצמנו את כל החשבונות מעל R ועוברים לשדה הסופי רק בסוף. בשום שלב לא כפלנו בשלוש, לא חילקנו בשלוש, לכן אפשר לתרגם את התשובות הסופיות מעל Z3. בואו נראה מה קורה כאן. אם אני מסתכלת מעל Z3, 0 מעל Z3 נשאר 0, 1 נשאר 1, אבל 4 מעל Z3 הופך להיות 1. ולכן הריבוי האלגברי של 1 הוא מופיע פעם אחת פה ופעם אחת פה. ולכן הריבוי האלגברי של 1 מעל Z3 יהיה 2. אם כך, אנחנו צריכים לבדוק מחדש מהו הריבוי הגיאומטרי. קודם היה לנו 1 בהכרח 1, 1 בהכרח 1. עכשיו מעל Z3 אלה מתלכדים. האם גם אלה מתלכדים? אנחנו לא יודעים, חייבים לבדוק. ולכן אפשר לבדוק, תעשו את החשבון ותראו שאם אנחנו מעל Z3 נוריד 1 מהאלכסון, נקבל מטריצה מדרגה 3. תורידו פה 1, תקבלו 1, 2, 2, 0, תורידו 1 זה 2, 1, 2, 0, תורידו 1, תורידו 1, תבדקו ותראו שיוצאת מטריצה מדרגה 3. ולכן הריבוי הגיאומטרי יהיה 4 פחות 3 שווה 1. הריבוי האלגברי הוא 2 והריבוי הגיאומטרי יצא 1. ולכן המטריצה A לא לחסינה מעל Z3. נכון, חייבים כשעוברים מהממשי ל-Z3 והיה לנו פה שינויים, חייבים לבדוק מחדש ריבועים גיאומטריים, כי הדרגות מעל הממשי ומעל ZP לא בהכרח יהיו אותה הדרגה. זהו חברים, סיימנו להפעם. אלה היו תרגילים בשדה סופי, התיאוריה אותה תיאוריה. מה משתנה? רק סגנון החשבון. תודה רבה לכם.